שלום, את הסרטון הקצר הזה אנחנו נקדיש למספר דגשים לגבי שאלון 803, שיהיה לנו בהצלחה. נתחיל בהוראות כלליות לשאלון 803. קודם כל, הדבר החשוב שאתם צריכים לזכור, בניגוד ל-801 ו-802, יש לנו פה אמנם בחירה של 4 מתוך 6, אבל ללא צבירה. כלומר, נבדקות רק 4 התשובות הראשונות שתרשמו במחברת. אם יש תרגיל שאתם אינכם מעוניינים שהבוחן יבדוק, אתם חייבים לעשות על זה X. לא צריך לקשקש יותר מדי, X אחד פשוט והבוחן ידלג. אם אתם כתבתם תשובה וכתבתם רק שתי שורות והפסקתם לכתוב את התשובה ועברתם לתרגיל הבא, תיבדק התשובה הזאת. היא תספר כאחת השאלות שעניתם. כל מה שאתם לא רוצים שיבדקו, חייב שיהיה על זה X. הבוחן בודק רק את 4 התשובות הראשונות, גם אם הן חלקיות. לתלמידים שזכאים להקלה של שאלון מותאם, אותו דבר, רק מה הם צריכים לענות על 3 שאלות ולא על 4. זמן הבחינה שעתיים, למי שיש הקלה של תוספת זמן של 25% או 50% יעשה את החישוב בעצמו, אבל לכולם הבחינה היא שעתיים. הציון המינימלי כדי שהבחינה תיחשב 15 נקודות. מתחת ל-15 נקודות תצטרכו לעשות בחינה חוזרת. משקל של שאלון 803 זה 40%, ואם אתם רוצים לדעת כמה אתם צריכים לקבל כדי לעבור את כל הבגרות, תעשו את החשבון הפשוט הבא. הציון שקיבלתם ב-801 כפול 25% או כפול 0.25, ועוד הציון שקיבלתם ב-802 כפול 0.35, זה 35%, וכמה שתקבלו בשאלון 803 כפול 40%, 0.40. תחברו הכל, זה הציון הסופי שלכם בבגרות במתמטיקה ב3 יחידות. זה מספר השאלון החדש למי שיהיה לפי התוכנית החדשה, והבחינה מתחלקת לשתי חלקים, אלגברה וחשבון דיפרנציאלי ואינטגרלי. באלגברה השאלה הראשונה בבחינה היא תהיה ככל הנראה בעיית קנייה ומכירה עם התייקרות והוזלה באחוזים. לפעמים יכול להיות שגם תהיה בעיית תנועה, אבל רוב הסיכויים שתהיה בעיית קנייה ומכירה, לפי מה שהיה בעבר. שאלה שנייה בגיאומטריה אנליטית היא מעגל, שהדגש הוא יכול להיות חיתוך של מעגל וישר, או מעגל ומשיק, אולי שתי מעגלים. אתם פה צריכים לדעת גם את הנושא של המעגל, וגם את הנושא של הקו הישר, ובעיקר הנושא של המשיק למעגל. שאלה שלישית, גם בגיאומטריה אנליטית, רק קו ישר ללא מעגל, יכול להיות מציאת משוואת ישר, יכול להיות שזה יהיה משולש, מלבן, ישרים מקבילים, ישרים מאונחים. החלק השני זה החשבון דיפרנציאלי ואינטגרלי. שאלה רביעית, זה בנושא חשבון דיפרנציאלי, יכול להיות משיק וחקירת פונקציה. שאלה חמישית, חשבון אינטגרלי, גם חקירת פונקציה, מציאת שטח, ויכול להיות שטח שמורכב משתי חלקים. בשאלה הזאת של האינטגרלים, המציאת שטח וחישוב בעצם האינטגרל זה רק בדרך כלל סעיף אחד מתוך 3. זאת אומרת, גם אם אתם תנו על שתי הסעיפים ללא מציאת השטח, עדיין תקפלו פה את רוב הנקודות בשאלת האינטגרלים. בשאלה האחרונה, בעיית ערך קיצון יכולה להיות בכל מיני נושאים, או מספרים, בנושאים של גיאומטריה במישור, במרחב, תנועה, גרפים או קנייה ומכירה. אבל זה בעיית ערך קיצון, תיכנסו לאתר, אתם תראו מספר דוגמאות בנושא של בעיות ערך קיצון. ומכל ששת השאלות האלה, לא משנה גם מאיזה פרק, מכל ששת השאלות אתם צריכים לענות על 4. וכמו שאמרנו, למי שיש התאמה של שאלון מותאם, יענה רק על 3. אז זהו, אז אתם ממש לקראת הבחינה, אני ממליץ לכם מאוד להיכנס לאתר, יש שם גם, תראו
בשאלון 803 בתחתית העמוד תוכלו להוריד למחשב שלכם חוברת של עבודה עצמית עם שאלות מאגר בגרות, שאלות ברמת בגרות לתרגול שלכם. יש שם כפתור מיוחד של בחינות מתכונת, תוכלו לנסות לתרגל בחינות מתכונת ברמת בגרות עם פתרון בווידאו במידה ונתקלתם בבעיה, וכן מספר פתרונות בווידאו, פתרונות מלאים לבחינות בגרות 803 משנים קודמות. כך שיש לכם את כל היכולת לתרגל, להגיע מוכנים ולהוציא 100 בבגרות. זה יעד שהוא מאוד מאוד ריאלי. אז אני מאחל לכם המון המון בהצלחה ולהתראות.